רשות הטבע והגנים והמשטרה החליטו החלטה להפסיק עם הציד הבלתי חוקי בארץ ישראל. המצב הנוכחי, שבו כל אחד לוקח נשק ויורה בבעלי החיים, עושה בזה כסף, עושה בזה מסחר, ייפסק. ישראל התברכה בהרבה מאוד מינים אנדמיים שייחודים רק לנו, והם הולכים ונכחדים בגלל הציד הבלתי חוקי. הציד הזה חייב להיפסק, ואני רוצה להודות כאן באופן אישי למפקד משטרת צפון, ממז צפון, ניצב אלון נסור, ולכל הצוות שאיתו, על המבצע המרשים מאוד שהם הרימו כאן. אנחנו כרשות הטבע והגנים מחויבים שבארץ ישראל יישאר משהו לדורות הבאים. אם אנחנו נעשה את העבודה שלנו כמו שצריך, אני חושב שגם הנכדים שלנו יראו ארץ מפותחת, עם בעלי חיים, עם טבע מרשים, כמו שהוא עכשיו. אם לא נעשה את זה, נשאר פה עם מדבר.